אתם מאזינים וצופים בפודקאסט לעסקים. בהגשת ובהנהלת ענבל מאור. אשת חינוך, יועצת זוגית ומדריכת הורים לנוער. כאן תוכלו לקבל חשיפה מלאה בערוץ התקשורת ששם אתכם על המפה, ולשמוע בעצם את הסיפורים שמאחורי כל עסק, על הקשיים שבדרך להצלחה ועל ההצלחה עצמה. וכיצד כל עסק זה סיפור של אדם אחד ואחת, עם חזון, נחישות, עשייה ואהבה. ליווי והפקה מבית סופרקאסט. האזנה הנעימה. ערב טוב לצופים ולמאזינים העיקריים שלנו. נמצאת איתנו איריס רותם, מעצבת תכשיטים בינלאומית. איריס, אני מאוד מתרגשת שהגעת לכאן היום, בגלל סיבה נוספת, ואני אגיד לך אותה ככה בשידור חי. תודה רבה לך על המעורבות שלך בעמותת רחל, וזה פשוט יוצא מן הכלל. לכן הזמנתי אותך כאן לפרגן לך. את רבת בעלים, מה לעשות? את מעצבת תכשיטים, והייתי רוצה שתספרי לנו על העסק שלך. יש לך אתר בינלאומי. אני באופן אישי לכל הקמפיינים שלי רואה את התכשיטים שלך, את מצלמת את הבנות, את הנשים שעובדות איתנו, ואני רוצה להגיד שכל תכשיט אחד יותר יפה מהשני. ספרי לנו קצת על התכשיטים ולמעורבות של בעלך בעסק, זה מעניין אותי. אני מתאימה תכשיטים לאישה מסוימת לפי הדמיון. התכשיט הוא יצירה שלי בדמיון, וככה אני נוהגת. היות שלמדתי סרטוט בניין, אני מסרטטת את התכשיט בראש. עכשיו, יש כאלה שנותנות לי את היד החופשית, ופה אני ממש קוסמת. את עושה בעיצוב אישי לכל אחת? בעיצוב אישי, ויש כאלה שהן רוצות עיצוב אישי, ויש כאלה שנותנות לי את הדמיון, ואז אני מתפרעת, ואז אני קוסמת ונכנסת לעולם של קסמים. וזה חוויה. יש לך איזה תכשיט מיוחד שעשית למישהו שאת רוצה לספר עליו? שבאמת נתנו לך יד חופשי. אחד, תני לנו דוגמה אחת כדי שנוכל להמשיך ברעיון. יש לי תכשיטים שכל אחד זה סיפור בפני עצמו. היות שאני מטיילת בעולם, אני אוהבת מאוד ארמונות, לראות ארמונות, ואז אני מדמיינת את התכשיט עליי או על הדוגמנית. ואז זה פותח בפניי כל מיני אופציות ורעיונות, ואז אני מיישמת אותם. וכיף לי, ואני נמצאת בעולם של אגדות. איזה כיף. כן, זאת אומרת שלכל אחת יש את המקום שלה, את התכשיט שלה. אני מאמינה שלכל אחד יש תכשיט שהוא מותאם עבורה, והוא נמצא בידיים שלי. תגידי, את עושה רק לנשים? יש ילדות בבת מצווה שמזמינות ממך? יש גברים אולי שמעוניינים בתכשיטים מיוחדים? ספרי לנו קצת יותר. יש לך מה לספר? לפני 13 שנה התחלתי לעצב לקלות, מהר מאוד לאירועי ערב, לנשים, פשוט ביקשו ממני, לנשים, לגברים, שזה גם ספרי לנו על הגברים, איזה תכשיטים לגברים? וואו, אני התחלתי ממש בקטנה. בעלי ראה שאני מתפזרת יותר מדי, אז הוא שאל אותי אם אני באמת מעוניינת, כי אני עשיתי יותר לנשים. אז אמרתי כן, ואז הוא זרם איתי, התחיל לענות את התכשיטים שלי, וגרם לי להתגאות, גם הוא התגאה בי. יפה. ואחר כך עשיתי לבנות או בנות מצווה. תני לנו דוגמה לתכשיט של גבר, שבאמת הולך ואנשים מאוד אוהבים אותו. אנשים מאוד אוהבים חרוזים, כל מיני, גורמטים. איך מעוצב לגבר גורמט מחרוזים? גורמט מחרוזים, באיזה צבעים? מתכות, כל מיני צבעים, זה יכול להיות ירוק, זה יכול להיות לבן, זה תלוי עונתי. באמת? כן, גברים דרך אגב אוהבים מאוד להתקשט, יש כאלה שכן. כנראה שאני בעידן של פעם איריס. הלוואי שכל הנשים היו מתקשטות, כי אני רואה באמת נשים שאני מסתכלת עליהן ישר על הצוואר ואין להן תכשיט. ואני לא מבינה למה, אני חושבת שתכשיט מעצים את הנוכחות. רגע, אני בודקת, איריס. ועושה הרגשה טובה לבן אדם, כאילו שהוא מושלם. אני זוכרת שהייתי איתי בצילומים ונתת לי איזשהו תכשיט לבן. את יודעת מה? אני אומרת לך בכנות, אני מתה על התמונה הזאת, ממש אוהבת אותה בגלל התכשיט. אני מתארת לעצמי שעבדת עליו ממש קשה. כי הוא נראה כזה גדול ומושקע. התכשיטים מבעלי השרשרת הלבנה. השרשרת הלבנה, את זוכרת אותה? כן. שנתת? דרך אגב, היא גם נמצאת פה.
יש לי פה מלא. אני לא אגיד לך להביא, כי כבר לא הבאת. כל תכשיט הוא אחד, יש לי 1,000 יצירות, יוניק. 1,000 יצירות? 1,000 יצירות יוניק. ואני שמחה כל פעם שיש לי רעיון חדש. אני משלבת בין הדברים, בין חריזה, תכשיטנות, שיבוץ, רקמה וסריגה. כל מיני דברים. למדתי ממש בקטנה אצל 3 מורות, וכל אחת ראתה את הפוטנציאל שלי, והגעתי ליצירה מקומית בטלוויזיה, אצל טלמן. כן, ממש לפני 10 שנים. וזה עולם שכל יום מתפתח, אני מתפתחת איתו. את נראית מאושרת כשאת יוצרת תכשיטים. את אוהבת את זה, זה ניכר לך על הפנים. אני חושבת שזאת הבגרות שלי, היות שלא עשיתי בגרות בבית ספר. לא, אני אומרת גם למה אני אומרת את זה? כי כשאת מגיעה להפקות שאני עושה, אני רואה שאת באה בחטבה, והגישה שלך לנשים היא מדהימה, ולא ראיתי ששמת למישהי משהו, שהיא אמרה, זה לא מוצא חן בעיניי, ואני לא אחת ששמה עליי, את יודעת, שום דבר. מזהיר לי את הפנים. זה אומר שאת באמת משקיעה בתכשיטים. אני משקיעה בתכשיט, לתת להם מקום ורגש, ורואים את זה. איזה יופי, טוב שיש אותך. תודה. עם מי את משתפת פעולה כיום? אני משתפת פעולה עם מאפרות ומעצבות שיער, וסלוני קלות וערב, שפונים אליי. אני לא עושה קונסיגנציה, זה פחות הולך. כי אני מאוד שומרת על התכשיטים. ברור, זה דברים מאוד יקרים. דברים מאוד יקרים. גם תכשיטים למחירה וגם להשכרה, זה מאוד חשוב. אז זהו, אני רוצה פה להתעכב. למחירה ולהשכרה. מה ההפרש שם במחירים? כי תראי, אם בן אדם אומר, אני לא אחסוך 100 שקל בשביל, את יודעת, אני לוקחת את זה איתי וזהו. כן. באמת חשוב לי לדעת את הפער של המחירים. כן, הפער של המחירים זה 40% פחות. 40% פחות? כן, אני לא מתפשרת על שעות העבודה שלי, מכיוון שאני יוצרת את התכשיט עם המון מאמץ פנימי שלי, כדי שהוא יהיה מושלם. זה לא רק לעצב משהו, את נותנת את הנשמה בתכשיט. כן. ואז תלוי שעות העבודה. אז זהו, רציתי לשאול אותך כמה זמן לוקח לייצר תכשיט, אבל זה לא בדיוק שאלה, כי כל תכשיט הוא עולם ומלואו. כל תכשיט הוא בפני עצמו, נכון. מה הזמן הכי... 15 שעות. 15 שעות? כן. את עושה את זה רצוף או בהפסקות? לא, זה בהפסקות. בהפסקות? ואם אני טועה, אני פורמת. והכל בסדר. את טועה. את נראית לי פרפקציונלית גם בלבוש שלך. כן. קרה לך שהגעת לסוף ופרמת את הכל, כי משהו קטן שם לא נראה לך? לא את הכל. אני עולה מהר מאוד על הטעות. אז חלק, אני פורמת, ולא קרה כלום. סרטטת ממש בניין. כלום. דרך אגב, אני מסתכלת על מחרוזות של אחרים. אני רואה את הטעות שלהם, שהם בעצמם לא יודעות. וואו, את ממש חיה את זה. יש לי עין חדה, כן. תגידי, איך בעלך משתף איתך? אני מכירה אותו באופן אישי, ואני יודעת שאת מאוד מעריצה אותו, והוא יד ביד איתך. איך הוא קשור לעסק? איך הוא עוזר לך כאן? ראשית כל, הוא גילה אותי, מה שאני לא ידעתי בכלל על עצמי, זה ממש התחיל בקטנה. איך הוא גילה אותך? הוא גילה אותי שהתחלתי פשוט ללמוד אצל מורה בהכרמל, והוא ראה את ההתלהבות שלי ואת היצירתיות שלי, והוא אמר, איריס, אני נותנת לך את היד החופשית. מה שכל החיים, נתתי לו את הקדימות, טיפלתי בבנות. זאת אומרת, אני נותן לך את היד החופשית, למה הוא התכוון? מה הכוונה? כי זה יכול להיות בכל מיני... הכוונה היא לעשות מה שאני רוצה. את השקט שלי. כן. לייצר בשקט שלי. הוא צריך לעזור לך גם בבית בשביל לתת לך את השקט. הוא עוזר היום יותר. היום הוא עוזר יותר. שבא לי אומר, תלמדי, אני פה בשבילך. אבל הוא יד ימיני, הוא מאוד נרגש, הוא גם פתח, זאת אומרת, הוא הציע לפתוח את האתר הבינלאומי, שלקח באמת שנה. מדהים. הוא לפני 2 יצא לפועל, שזה סיפור בפני עצמו. את צריכה צלמת מוצר, את צריכה דוגמנים. את צריכה קופרייטרית, את צריכה עורך דין, ממש שזה יהיה מאלף עד תף, את התקנון של האתר, שזה מאוד חשוב, וזה אתר בינלאומי, ומיועד לקהל. מה מקנה לך האתר, ואיך את מקבלת עבודה דרך האתר? אז זהו, אנשים פונים אליי, והחתן שלי התחיל מחול, כן, ואנשים התחילו לפנות אליי, כי החתן שלי מקדם את זה בכל מיני דרכים, כי הוא מאוד יצירתי, הוא איש שיווק, ואני סומכת עליו. זאת אומרת, יש אנשים שעוזרים לי שמאמינים בי. איך אפשר לא להאמין בך, תגידי? אני אומרת שמישהו מאמין בך, זה נותן לך כוח. אבל אני אגיד לך משהו, איריס. כשלא מאמינים בי, זה נותן לי עוד יותר כוח. ואני אתן לך דוגמה. כשמישהו אומר לי, נגיד, אני הולכת לעשות משהו גדול, ואומרים לי, את לא תצליחי,
כמה כוח אני מקבלת. הוא אומר לי שאני לא אצליח, אין מצב. אז כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. אבל אנחנו נשים לוחמות. ואמרת לי ככה, איזה ציפור לחשה לי, שאת מאוד רוצה לשתף פעולה עם ניקולאי קדוש. מאוד. מאוד. ניקולאי, אני פה מסתכלת עליך על המצלמה. זו חברה טובה. היא כל כך אוהבת את השמלות שלך, את העבודה שלך, אתה פרפקציונל, אתה איש מדהים. אז יש לנו פה הזדמנות לשיתוף פעולה. אני רוצה להגיד לך שניקולאי הוא מקסים. ובעזרת השם אני אקח אותך אליו. אני גם צריכה לגשת אליו לגבי משהו, ואני בטוחה שהוא יעניק לך את כל מה שאת צריכה. אני אפילו אומרת את זה, לא באמת, הוא יעניק לך את כל מה שתצטרכי, תעשי איתו שיתוף פעולה, כי מגיע לך, את נשמה, את עוזרת לכולם, את עושה הכל שיהיה טוב, תמיד עם חיוך. איריס, אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה. אנחנו נתייג גם מעצבים, מעצבות שיער, שכל מי שמאפרות, כל מי שירצה לשתף איתך פעולה, אני חושבת שהוא זכה, ואני לא אומרת סתם. את גם כנעימה, התכשיטים שאת עושה הם לתפארת מדינת ישראל, אז אני ממליצה, כי ראיתי, לא באמת, איריס, את יודעת כמה אני מוקירה ומעריכה את העבודה שלך בכל התחומים, בכל מה שאת נוגעת בו, מאחלת לך בהצלחה, אנחנו נעשה הכל להגיע לכל מקום שצריך. אוהבת אותך, ערב טוב לכולם, תודה רבה לשמעון, איזה כיף לנו כאן. תודה.